אז מה קורה? ראיתי שממש ממש אהבתם שהעליתי את הסרטון הקודם על ניקיון הבית, אז היום חשבתי שאני אביא אתכם יחד איתי. אני הולכת לעשות היום ניקיון על כל הבית. אני לא יודעת אם כאילו תקראו לזה ניקיון לפסח, כי אני יודעת שיש אנשים בארץ שממש ממש לוקחים את הניקיונות לפסח ל-next level, שהם ממש מוציאים את כל הריהוט מהבית ומתחילים מאפס. אני לא הולכת לעשות את זה היום, אני פשוט הולכת לנקות את כל הבית טוב טוב טוב, אבל אולי הסרטון הזה יעשה לכם קצת מוטיבציה גם אתם לנקות, אולי יעזור לכם לכבוד הניקיונות שלכם לפסח. ספרו לי בתגובות איזה מין ניקיונות לפסח אתם עושים. אתם האלה שממש ממש מגזימות, או שאתם כמוני ופשוט מנקות את הבית וזה פעם בשבוע וזה לא קשור לפסח? הרבה שאלו אותי בסרטון הקודם אם אין לי מנקה או עוזרת בית. מדי פעם יש לי מישהי שאני מביאה לעזור, לפעמים שיש לי שבוע ממש ממש עמוס, אבל באופן כללי אני מעדיפה לנקות את הבית שלי בעצמי, כי אחד, אני מרגישה שאני עושה הרבה, כאילו עבודה הרבה יותר טובה ויסודית, ושתיים, הם כאילו כל מנקה שאי פעם נקטה אצלי ממש מורחת את הזמן, וזה משהו שמעצבן אותי, שאני כאילו משלמת לה פר שעה, ולוקח לה 7 שעות לנקות את הבית, ולי לוקח 1.5 שעות. אז כאילו, ואני עושה עבודה יותר טובה. אז כאילו, עקרונית, זה ממש ממש מעצבן אותי, ואני לא מוכנה לשלם למישהי, כאילו, 400 שקל למרוח את הזמן שלה. אז כן, אני מנקה בעצמי, וגם אני אגיד לכם עוד משהו, כאילו, זה ישמע לכם שוגע, אבל כאילו אני לא יודעת איך היא מנקת הסלוט, נגיד אם היא לוקחת את אותו סמרטוט ומנגבת את האסלה, ואז אחר כך באה למטבח ומנגבת את המטבח עם אותו סמרטוט. כאילו אני קצת פרנואידית שזה מגיע לדברים האלה, אז אני פשוט מעדיפה לעשות את זה בעצמי, להגיד לכם את האמת. יאללה, let's clean the house. אז אני מתחילה בחדר כביסה, זה חדר שירות כזה שאני עושה פה מלא מלא דברים. קודם כל יש לי מכונה שכבר התייבשה, אז אני הולכת להוציא אותה ולשים בסלסלה בשביל לקפל בסוף כשהכל סיימתי. יכול להיות שאני לא אספיק את הכל ואני צריך להביא את הבנות, ואם אני לא אספיק אז את זה אני תמיד יכולה לעשות פשוט בערב מול הטלוויזיה, אז אני מוציאה את זה בינתיים. אם יש משהו שאני ממש פנאטית על זה, זה כביסה. אני אוהבת שהבגדים שלי הם מכובסים טוב ושמגועצים טוב, ואני ממש שומרת על הבגדים שלי, ולכן זה משהו שאף אחד אחר בבית לא נוגע בו. אני לא אתן לעידן לעשות כביסה אף פעם. היום מה שרציתי לעשות זה, יש לנו את המכונה כבר שנה ואף פעם לא ניקיתי את המגש בפנים של החומר, אז היום חשבתי שאני אנקה את זה קצת יותר טוב. אם בא לכם לראות סרטון מפורט על כביסה, טיפים על כביסה, איך אני בעצם עושה מכונות, מחלקת את הבגדים ובעצם הופכת את זה להכי יעיל שאני יכולה, תרשמו לי בתגובות ואני אשמח לעשות סרטון כזה.
איזה כיף, הבית נקי, עכשיו אני יכולה לשבת ולאכול משהו, ואפילו יש לי זמן לקפוץ לסופר לפני שאני צריכה לאסוף את הבנות. חם לי. אז אם אתם אוהבים סרטוני ניקיון, אל תשכחו להגיד לי בתגובות למטה, ושיהיה לכולם חג שמח, והפי קלינינג, love you guys.